כך, אני ושי מזרחי לקחנו את האייפון החדש מול ארבעה אנדרואידים מובילים בשוק והחלטנו לערוך להם קרב ראש בראש. בואו תראה מה יצא. ימים ספורים אחרי שהושק הדגם החדש של אייפון, הגיעה השעה לבחון את הסמארטפונים החדשים שיש היום בשוק. בעצם נערוך חשיבה מקיפה עם כל הפרמטרים הכי מעניינים, סיסטמה, סוללה, ממשק, מחיר. בחרנו חמישה דגמים מובילים של המותגים המוכרים ברמות מחיר שונות. הראשון הוא הג'וקר, אני קורא לו שיומי F1, זה מכשיר שעולה כמעט חצי מחיר מרוב המכשירים כאן. LG G7, המכשיר הכי חזק של הענקית הקוריאנית. המכשיר השלישי זה וואוי P20 Pro, הגלקסי S9 Plus, המכשיר של סמסונג ואייפון XS. חברנו לחמישה נסיינים, הייטקיסטים מחברת קלטורה שמבינים דבר או שניים בטכנולוגיות מתקדמות. אנחנו מתחילים עם מבחן הסוללה. ביקשנו מהנסיינים להעמיס על המכשיר ככל הניתן, לפתוח כמה אפליקציות בו זמנית ולצפות בווידאו תוך כדי. התוצאות של מבחן הסוללה היו מפתיעות. LG, G7, הסוללה הכי חלשה במבחן שלנו. במקום השלישי הגיעו שני מכשירים, וואוי P20 Pro ואייפון XS. במקום השני מגיע גלקסי S9 Plus. ובמקום הראשון, ההפתעה הכי גדולה כאן, זה השיומי. מכשיר זול מאוד, אבל הוא הפגן פה ביצועים אדירים של סוללה. אז השיומי הסיני ניצח את כל הגדולים במבחן הסוללה. כעת הנסיינים הבדקו את הפיצ'ר החשוב ביותר של הטלפון החכם, המצלמה. להשוות את התמונות בין המכשירים, קדימה. ביקשנו מהם לבדוק את חדות הצילום למרחקים שונים ובתנאי תאורה קשים. במקום החמישי והאחרון זה למרחקים שונים ובתנאי תאורה קשים. במקום החמישי והאחרון זה שיומי. במקום הרביעי הגיע LG. במקום השלישי יש לנו את הגלקסי S9 פלוס. ובמקום הראשון והשני חולקים וואו פיסים פה ואייפון XS עם התמונות הכי איכותיות, עם ההתמודדות באור יום, בשמש, עם אובייקט קרוב למצלמה בצורה הכי טובה. הבעיה של הסמארטפונים, בעיקר של האנדרואיד שלי למשל, שהוא כל הזמן מתעייף ועד שהוא זז, וצריך כל הזמן לטפל בו ולנקות אותו כדי שלא יתעייף לנו. מערכת הפעלה האנדרואיד זה מערכת הפעלה שידועה באגירת הרבה מאוד תוכן שמאט את המכשיר. המפסידים הם מכשירי האנדרואיד, עם מערכת הפעלה עם הרבה מאוד בעיות, והמנצחת כאן זה מערכת הפעלה iOS, המערכת הפעלה של האייפון. וכעת למסקנות הסופיות. אז איך היה לך G7? סך הכל זה ממשק די פשוט. אני חושב שהשיומי מתפקד מעולה יחסית למחיר שלו. אני בדקתי את הסמסונג S9, ובתור של אייפון אז הופתעתי ממש לטובה מהמצלמה בעיקר. במקום האחרון, LG G7 שלא הצטיין באף אחד מהמבחנים. במקום הרביעי, שיומי פוקופו לא הפגין ביצועים מרשימים. במקום השני, וואוי P20 Pro שהפתיע לטובה. ובמקום הראשון, למרות המחיר הגבוה, אייפון XS החדש, בתור הטלפון החזק והמשוכלל ביותר. למרות המחיר הגבוה, אייפון XS החדש, בתור הטלפון החזק והמשוכלל ביותר. עכשיו לסיפור מרחיב לב.